במקום עצוב, הבתים כאן נהרסו. במקום להגיב לרצח המזעזע של יהודה בצורה כפי שאנחנו כציונים תמיד רגילים להגיב, בבנייה חדשה, ודאי בתפיסת המרצחים, אבל גם בבנייה חדשה ובחיזוק ההתיישבות, כאן קרה משהו הפוך. אבל החיים כאן נמשכים. הזכרתי לרב, לראש הישיבה, שהייתי כבר גם בברית של ילד שכבר גדול, ובעזרת השם בבר מצווה של הילד עוד 4 שנים נהיה כאן, חס ושלום, לא בהריסות אלא בחומש, שאנחנו נצליח להחזיר ולבנות, כסמל לכך שתוכנית ההתנתקות אפשר להפוך. אנחנו רואים יותר מ-40 חברי כנסת שנרשמו לשדולת חומש תחילה בכנסת. הנציגים של השדולה נמצאים איתנו כאן, וזאת ההזדמנות גם להודות להם שהתפנו מכל העיסוקים שלהם בגלל חשיבות הסיור הזה. נתחיל לפעול עכשיו, אבל העיקר שבעזרת השם נחזור לשלטון. אחד הדברים שנעשה ודאי, נחזיר את ההתיישבות כאן לחומש ובצפון השומרון, ונהפוך את כל המטרות של תוכנית ההתנתקות על פיהם. בבקשה, חברי הכנסת.